בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה ממשלת רומניה אישרה הצעת חוק להקמת הפרס הלאומי, השגריר מיכנה קונסטנטינסקו, למאבק באנטישמיות, שנאת זרים, רדיקליזציה ודיבורי שטנה. הפרס יוענק מדי שנה ב-13 בדצמבר על ידי שר החוץ של רומניה. מקבל הפרס, שגריר מכנה קונסטנטינסקו, יקבל גם סכום של 10,000 יורו. הפרס יתרום למאמציה של רומניה למנוע ולהילחם בכל צורות חוסר הסבלנות, כמו גם להגביר את חוסן החברתי מול האיומים האלה, מסרה ממשלת רומניה. כספי הפרס ישולמו מתקציב משרד החוץ. הענקת הפרס על שמו של מי שהיה שגריר מיכנה קונסטנטינסקו, פרס שיוענק על תרומתם של אנשי האקדמיה והחברה האזרחית ברומניה ומחוץ לה, על פעילותם במאבק באנטישמיות, שנאת זרים, רדיקליזציה ודיבורי שדנה, מהווה אישור מחודש למחויבותה הנחרצת של רומניה לקידום החינוך, מחקר והנצחה של השואה, התמודדות עם האנטישמיות. מיגור ההכחשה, עיוות וטוויאליזציה של השואה. על ידי הכרת עתרונות של הפעילויות החינוכיות והמחקריות וכאלה שמטרתן הנצחת השואה, הענקת הפרס הלאומי, השגריר מכנה קונסטנטינסקו, תורמת לעידוד ולתמיכה ישירה של הסביבה האקדמית והחברה האזרחית, בפיתוח ובהמשך פרויקטים מחקר שמטרתם הנצחת השואה. מפגש חדש התקיים בבוקרס בנושא הקמת המוזיאון הלאומי לתולדות היהודים והשואה ברומניה. בפגישה שהתקיימה ברשות מירצ'ה ברודן, ראש לשכת ראש הממשלה, נכחו שגרירי ארצות הברית, גרמניה וישראל ברומניה. נציג שירות צרפת, ניקושור דן, ראש העיר של בוקרשט, אלכסנדר פלוריאן, מנכ"ל מכון אלי ויזל והמעצבים שזכו בתחרות הפתרונות לסידור התערוכה הקבועה, והשטחים במוזיאון השתתפו גם. פרויקט זה חשוב ביותר מכיוון שהוא הביטוי למחויבות המתמדת והאיתנה של ממשלת רומניה לקידום מדיניות הזיכרון והמאבק באנטישמיות, אך גם צד הכרחי בתהליך חינוך הדורות הבאים. מטרת הפגישה הייתה לזהות את הפתרונות הטובים ביותר למטרה זו ולהפוך את המוזיאון למציאות בזמן הקצר ביותר, אמר אלכסנדר מורארו, הנציג המיוחד של ממשלת רומניה לקידום מדיניות הזיכרון, מאבק באנטישמיות ושנאת זרים. כנציגי ההנהלה אנו אסירי תודה על כך שהפרויקט של המוזיאון הלאומי לתולדות היהודים והשואה ברומניה זוכה לתמיכה כה חזקה, ואנו משוכנעים שהוא יביא יתרונות רבים. בכך רומניה תכבד את התחייבויותיה בנוגע לשימור זיכרון השואה, ובוקרסט תהיה על מפת הערים שיש להן מוסד בהיקף כזה, אמר מוראו. בהמשך למסורת, תרבות היידיש ברומניה, התיאטרון היהודי הממלכתי, הגג ב-30 במאי, ביום האחרון של הפסטיבל הבינלאומי לתיאטרון יידיש טספסט, יום השפה והתיאטרון היידיש, המוקדש למורשת התיאטרון היידיש ברומניה. יום השפה והתיאטרון היידיש חל לראשונה ב-30 במאי 2018, ומהווה תרומה מהותית לשימור המסורת והערכים הספציפיים של התרבות היהודית ברומניה, והוא חלק מהמאבק בשנאת זרים ובאנטישמיות, בדעות קדומות ובתפיסות שגויות בכל הנוגע ליהודים. הוא עוזר לפיתוח הזהות התרבותית של רומניה, אך גם להכרת תרומת התרבותית של החיים היהודים מרומניה לחיי התרבות הרומניים, אמרו נציגי התיאטרון. ה-30 במאי נקבע כיום השפה והתיאטרון ביידיש ביוזמתו של סילביו וקסלר, נשיא הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה. ואומצה פה אחד על ידי הפרלמנט הרומני, עובדה המייצגת הכרה בתרומת היהודים להתפתחות רומניה וסמל הקשר מהותי בין שפה היידיש לתיאטרון היהודי הממלכתי בבוקרסט, הוסיף המקור המצוטט. דן מייקל שלנגר, שחקן, מפיק קולנוע וטלוויזיה ונשיא פסטיבל הסרטים היהודי בבוקרסט, הלך לעולמו. שר התרבות הרומני, לוצ'יאנורו רומשקנו, התאבל על מותו של שלנגר, שלדבריו, הוא היה עובדה של התרבות היהודית ברומניה. מפיק הקולנוע והטלוויזיה, דן מייקל שלנגר, היה נציג פעיל של התרבות היהודית, אדם בחיפוש מתמיד אחרי נושאים, תרחישים ורעיונות, הוסיף משרד התרבות הרומני. הנהגת הקהילה היהודית בבוקרסט הודיעה בכאב רב על מותו של דן שלנגר, חבר הקהילה. יהי זכרו ברוך, הוסיף המקור המצוטט. למדנו בצער עמוק את הבשורה על מותו הטרגי של ידידנו הטוב דן מייקל שלנגר, כך דיווחה שגרירות ישראל ברומניה. הוא השאיר לרומניה מורשת יקרה ביותר, מורשת תרבותית עצומה שבמרכזה התרבות היהודית העשירה, שרק דן ידע להדגיש את יופייה ואת האיכות שלה בפסטיבל הסרטים היהודי בבוקרסט האהוב. תמיד נעריך את הישגיו, את הקשר ההדוק עם ישראל ואת התרומה העצומה לקידום התרבות היהודית, הוסיפה הנציגות הדיפלומטית של ישראל ברומניה. דן מייקל שלנגר, איש יצירתי ומלא חיים, במאי קולנוע, ישראלי רומני מוערך מאוד, חבר יקר, מייסד פסטיבל היוקרתי של הסרטים היהודי בבוקרסט, נפטר במפתיע. פטירתו הפתאומית כואבת ביותר. כתב מרקו כץ, מנהל המרכז למעקב ולמלחמה באנטישמיות ברומניה. הזיכרון שלך תמיד יישאר חי בליבנו ובמוחנו, הוסיף כץ. גם התיאטרון הבימה מישראל פרסם הודעה בה הביע צער עמוק על מותו של דן שלנגר, מי שבעבר שיחק בתיאטרון זה גם. שלנגר, יליד רומניה, היה שחקן בתיאטרון היהודי הממלכתי בבוקרסט עד 1985, אז עזב לישראל, שם החל את דרכו בהפקת קולנוע, והמשיך אותה משנת 1999 בקנדה. הוא הקים את חברת דילמה ההפקות ואת עמותת סמפר קולטורליה. הסרטים שיצר זכו בפרסים בפסטיבלים בינלאומיים רבים. בשנים האחרונות הוא מיקד את פעילותו סביב פרויקט פסטיבל הסרטים היהודי בבוקרסט שהגיע למהדורה ה-12 ב-2022. יהי זכרו ברוך. מנהל המרכז למעקב ולמאבק באנטישמיות ברומניה, מקסימיליאן מרקו כץ, אמר כי ברומניה פועלים אנטישמיים ומכחישי שואה בחופשיות, וללא הרבה דאגות על כך שהם עוברים על החוק. הוא הגיב לדוח ממשלתי חיובי שהדגיש התקדמות משמעותית במאבק באנטישמיות, צנעת זרים, רדיקליזציה ודיבורי שנאה ברומניה. בדוח הממשלתי מוזכרות תוצאות שהושגו במעקב ורשום המקרים של אנטישמיות והכחשת השואה, לצד פיתוח תוכניות להכשרת פקידי ציבור. כמו כן מוזכר מקצוע לימודי חובה חדש לבתי הספר התיכוניים, תולדות יהודי רומניה והשואה, אומר כץ בכתבה שפורסמה על ידי העיתונות ברומניה. מנקודת המבט שלי, האסטרטגיה הלאומית ברומניה היא למעשה אסטרטגיה לקידום וליישום של תוכניות חינוכיות. אסטרטגיה זו תוכננה ומקודמת מתוך תקווה שהם יובילו בעתיד, לירידה ברמת האנטישמיות ובהכחשת השואה, ואולי לשינוי מנטליות קולקטיבית, המקיימת ומקדמת כיום, תדמית הרואית של כמה אנשים שבמהלך מלחמת העולם השנייה, שלטו ברומניה וביצעו פשעים וזוועות נגד היהודים, ולא רק נגדם. האמת היא שברומניה של היום, אנטישמים ומכחישי שואה פועלים בחופשיות וללא דאגה רבה מהשלכות שהם עלולים לספוג על הפרת החקיקה הקיימת, אומר כץ שנתן שורה של דוגמאות. ללא קיום ואכיפת החוק, ללא העמדה לדין, בצורה אמיצה, ללא ענישה למופת של אנטישמים ומכחישי שואה ידועים, ללא קורסים קבועים, אינטנסיביים וחוזרים באקדמיה למשטרה, בפקולטות למשפטים, עיתונאות והיסטוריה, ברמת הטובים והשופטים, ללא מומחים מיוחדים לנושאים אלה, ללא שיתוף פעיל ורציני של חברי הקהילה היהודית בתחומים האלה, המאבק באנטישמיות והכחשת השואה ברומניה, האסטרטגיה, נשארת מעשה פוליטי, הצהרתי, עם השפעות ותוצאות שאולי יהיו בעתיד שבו אולי לא נהיה כאן כדי שנוכל להעריך אותם, מסכם מנהל MCA רומניה, מקסימיליה מרקו קאץ.